תכנס אותם מנקה. רגיל אחי, כל דבר שיכול לדבר מראיינים אותו. Match found. סטגי, אשכרה שינית את זה בשני האחרונה, טוב בקר. כן, ספקתי. או, מה? אחי! טוב, ורשן 2? ורשן 2? רגע, בוא נראה איך קוראים לו, טוויקי. טוויקי. האמת, טיקי וויקי. טוויקי. טוויקי! טינקי ווינקי. טוויקי, can you dodge? תראה, הוא גם לקח לי את הרינה, אחי, לא שמתי לב. אני לא אעשה את זה פעם, תבחרו, אני פשוט לא אבחר. תודה, טוויקי. טוב, עכשיו מטרילים אותו בצ'יפים הכי גרועים.